Baruch Hu et Adonai Hamevorach. Baruch Adonai Hamevorach Le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech ha'olam, Yotzer or uvore choshech, Oseh shalom uvore et hakol. En ke'erkecha Adonai Eloheinu ba'olam hazeh, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אל אדון על כל המעשים ברוכים בורך ופי קודש שמה גודלו וטובו מלא עולם דעת וכונה סופר במותו המתגאה על חיות הקודש ונדר וחבות על המרכבה כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה. ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנעימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש
Kadosh, Kadosh, Adonai Tzevaot, Melochol Haaretz, Kevodo. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת סרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה, אדוני, יוצר המאורות. וקרבתנו לשמך הגדול, סלע באמת. להודות לך וליחדך באהבה, ברוך אתה, אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצהריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, הישמרו לכם פן יפתה לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחרה אף אדוני בכם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם.
ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון על אבותינו ועלינו על בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זרע ישראל עבדך מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו ומצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה הוא מעולם תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך משה ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה על שפת ה
הים. יחד כולם הודו וימליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופתחין אומך יהודה וישראל. קורא עלינו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל.